שר החינוך מר רפי פרץ, אני פונה אליך בשם פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות ונפגעי טרור. לא יכול להיות שאתה איש ימין, שר החינוך השני שהוא מהימין, ממשיך בעצם ליישם את מדיניות השמאל, את מדיניות שרי החינוך של מרץ שהחדירו ארגוני שמאל קיצוניים לכל מקום במשרד החינוך. אני פונה לך כרגע בקשר לפורום המשפחות השכולות האלטרנטיבי. המשפחות השכולות האלה מהצד הישראלי הם מספר מצומצם שלא מייצגות את הכלל, והמשפחות השכולות, משפחות המחבלים מהצד השני, מהפלסטינים, הם אפילו לא מגנים את מה שבני משפחתם עשה, אלא מספרים סיפורים. יש סיפורים שהם, היא אומרת שהרגו את הבן אח שלה בצומת, ואחר כך מתברר שהוא היה עם סכין והוא רץ, את זה היא לא סיפרה. הם לא מגנים, הם באים, נכנסים לבתי הספר ופשוט משפיעים בצורה בזויה ומבלבלת את תלמידי ישראל. אני דורש ממך, לא רק מבקש, דורש, תוציא אותם מבתי הספר, תוציא את ארגוני השמאל האלה, ההזויים האלה, מבתי הספר.